יש לי צליאק ופיברומיאלגיה. יש לי מחלה שקוראים לה מיאסטניה גרביס, שזה בעצם חולשת שרירים רצונית. קוראים לה איכטיוזיס, ביוונית כמובן. היא מתבטאת בחילוף תאי מהיר של הגוף. אני בן 10 וחצי, יש לי שיתוק מוחין. כל פעם שאני נמצאת בכפר זה כאילו, הנאה אחת גדולה, זה כאילו כמו פתח לגן עדן כזה, אפשר להגיד. Le paradis dont parle Vaille, c'est le village du Jourdain. Un village de vacances pour les enfants souffrant de maladies graves, de maladies génétiques, chroniques et de maladies mortelles. Le village du Jourdain existe depuis 7 ans en Israël. Il fait partie de la chaîne de villages similaires actifs partout dans le monde. Il y a 30 ans, l'acteur Paul Newman a eu l'idée de ce village et a fondé une chaîne de villages de vacances. I went to see his place in Connecticut. I was very impressed, and I thought it might be very useful here. Pendant les vacances, le village accueille 60 enfants et leurs familles qui bénéficient gratuitement d'un cadre thérapeutique et ludique. Pendant une semaine, ils profitent d'une abondance d'activités sociales et sportives, des sports extrêmes et également des soins à l'aide d'animaux. Pour la plupart, le séjour au village est leur première occasion de passer du temps de façon indépendante à l'extérieur de leur domicile. Ils espèrent laisser au dehors toutes les difficultés qu'ils affrontent dans leur vie quotidienne. אנשים מסתכלים עליי מוזר, שופטים אותי. אני משחקת כדורסל כבר כמה שנים, ותמיד יש את השחקניות האלה שלא מוכנות לשמור עלייך, או שהן נרתעות. Lorsqu'ils arrivent au village, ils rencontrent la formidable équipe d'instructeurs. Ce sont tous des bénévoles. אני רוצה להכיר את הילד הזה לעומק, ואני רוצה לדעת מה יש בתוכו, לא מה שהעולם בחוץ רואה אותו. תראה, יש משהו שאנחנו אומרים בכפר הרבה לפני שקבוצה מגיעה, זה שאנחנו משאירים את המחלה בשער, או את ההתמודדות שלהם בשער. הם נכנסים לפה נקיים, וככה אנחנו מקבלים אותם. המקום שמושתת על קדר גדול מאוד של מתנדבים מכל המגזרים במדינת ישראל, יהודים וערבים ודרוזים ודתיים וחילונים, שבאים לעשות כיף לילדים החולים האלה. אתה מרגיש משוחרר מכל הלחץ ומכל הקושי, מכל המחלות, כאילו אתה מרגיש חופשי. הכפר נתן לי את האומץ להרגיש בבית, בנוח. לא צריך להתבייש בזה שאתה נכה ושאתה שונה. Au village, 25 hectares d'aventure les attendent. De l'équitation, du tir, un mur d'escalade, un espace avec des animaux, une piscine, un terrain de basket, un oméga et le plus important, de l'amour. Here, I'm telling you, is love, love, love. Actuellement, le village prévoit la création d'un verger accessible qui permettra aux enfants de vivre des expériences amusantes et éducatives dans la nature où ils apprendront à cultiver des arbres fruitiers. Dans cette parcelle de terrain vierge, un verger spacieux avec des arbres fruitiers sera développé avec le soutien des amis du Keren Kayemet et Israël en Suisse. Des sentiers accessibles seront pavés entre les arbres. Ils mèneront à des bancs et à des espaces ombragés avec des panneaux visibles de tous pour fournir à tous les enfants l'expérience de l'espace, des couleurs, des odeurs et des saveurs. בעיניי זה רעיון ממש מקסים. זה בעצם עוד מקום שהוא יכול לשמש כזמן בלתי פורמלי עם החניכים. Et rien de tel que des arbres et des fruits pour mettre en œuvre la devise du village, célébrer la vie. ולשמחתנו יש אנשים טובים גם בארץ וגם בעולם, ובהזדמנות זאת אני רוצה להודות לקרן קיימת שוויץ, שנרתמו ומרימים את הכפפה למען ילדי כפר נהר הירדן. Le quotidien des enfants qui viennent au village est parfois épuisant, difficile et frustrant. Ce n'est pas simple de les faire sourire. Au village du Jourdain, ça arrive tous les jours. כל ילד נהנה בצורה שלו, ושאתה רואה את הכיף בעיניים שלו, ואתה באמת יודע שלך כיף איתו, זה הופך את ההתמודדות להרבה יותר קלה. בכפר יש אנשים אחרים, אנשים שמבינים אותך ויודעים מי את, ומתייחסים אלייך כמו שאת, ולא כמישהי עם מחלה. יש נגיד המון חניכים שרוצים לבוא לפה ולהדריך, ולהיות כמו המדריכים שהדריכו אותם, וזה מדהים לעשות את השינוי הזה, זה מדהים לראות את החניכים האלה שלהם עשו טוב, אז הם רוצים להחזיר טוב בחזרה.
המחנה הזה זה הדבר הכי טוב שקרה לי אי פעם. תורמים יקרים, תבינו, כל תרומה שאתם בעצם נותנים פה היא בעבור דבר חשוב, יש לו ערך גדול, אתם נוגעים ומשפיעים על הילדים האלו לאורך שנים, נוטעים בהם כוחות. Votre collaboration à la création du verger accessible permettra au village du Jourdain de se développer et de devenir un lieu de vacances sûr et ludique pour les enfants et les adolescents avec des besoins spéciaux de toutes les couches de la société israélienne.